שלום, היום אני רוצה לדבר איתכם על נושא של פיגמנטציה, הכתמים, מה שכולם מדברים, כתמים כהים. הנושא של הכתמים מציק להרבה ולא מעט, מהגיל הצעיר, הריונות, ומעד הגיל המבוגר, שזה מגיע באופן בולט יותר. יש הרבה דעות איך הגיע מצב, אור הפנים למצב של פיגמנטציה, כמו כתמי הריון, הורמונליים, תורשה וחשיפה לשמש בארץ ובכל העולם. הפיגמנטציה נמצאת על האור במצח, באזור הסנטר, בלחיים, בצורת עיגולים, בצורת כתמים מוארכים, אפילו הפרפר הידוע של ההיריון בכל המצח. וכל אור וכל פיגמנט באור הפנים צריכים לטפל בו באופן שונה. צריך להבין שפיגמנטציה לא נוצרת באופן מיידי בעור, זה תהליך ממושך, וגם כדי להוריד אותו ולהמיס אותו או להדחיק אותו, מה שנקרא לפרק אותו, לוקח הרבה זמן. ולכן התהליך גם צריך להיות מאוד מקצועי ומאוד יעיל, גם אצל מומחים בשטח וגם בבית. את הכתמים, את הפיגמנטציה, מטפלים במכון אצל קוסמטיקאית פארה-רפואית, מקצועית, בעלת ניסיון, רצוי לשאול. הטיפול נעשה בכמה אפשרויות, או על ידי קרן אור בשיטת IPL, על ידי פילינג פארה-רפואי שעשוי מחומצות להעברה, או על ידי חומרים שמכילים ויטמין C. כמובן החשוב ביותר זה הטיפול בבית בנושא הפיגמנטציה. אנחנו לא הולכות לישון בלי חומרים מבהירים, כמו החומצות למיניהם, שיש חלוקה רחבה, בהדרכתי כמובן, או בוויטמין C ללילה. בבוקר, כשמנקים את הפנים, שוב מורחים חומרים יותר מעודנים מבלילה, ולא לשכוח את החסם שמש. החסם שמש הוא מאוד חשוב, אני אפילו מאוד מאוד ממליצה לקחת איתנו בתיק ומדי שעתיים לשים את החסם. נשאלת השאלה כמה טיפולים צריך במכון. כעיקרון יש סדרות של 6 טיפולים בהפרש של, תלוי במצב, בין פעמיים לשבוע ומטווח של 3 שבועות לכל טיפול. גם תלוי מאוד בגיל ובכתם הפיגמנטציה. אם הכתם צעיר, אם הכתם לא ותיק במיוחד, הטיפולים הם יותר קצרים ויותר מהירים והתוצאה היא יותר מהירה. אם אהבתם את הטיפ שלי, אנא הצטרפו אליי לפייסבוק או סמנו לייק בפייסבוק, תבדקו באתר ושיהיה לכם יום נפלא.